אוקיי חוי, אנחנו בבית נוסף שראיתי, הצלחתי לתאם כרגע, אז אנחנו נכנסים. זה בית שראיתי את התמונה וזה מצא חן בעיניי המרווח יותר, לפחות ההתחלה, בואו נראה. נכנסים, ישר יש חלל עם סלון, פה משמאל וחלון כזה יפה שפונה בחוץ. אוקיי, זה המטבח וכאן הפינת אוכל. אז פה להבדיל מהבתים האחרים באמת הכל מחובר, יותר מרווח, מטבח הוא לבן, יש פה, אני מצלם את המטבח, יש פה ארונות, כל הדברים, ופה יש גם פינה, נלך רגע אחורה, יש פה פינה של בר כזה שזה מאוד נחמד, ופה גם יש פינת אוכל. Well, I'm in the process of signing a contract, so we're probably thinking about July 1st. We're planning to come on the 20th of August, Okay. but well, okay. Say that again? No, I'm planning to buy another house. Oh, okay, I see. אוקיי, ופה יש יציאה החוצה לדק ממש ממש נחמד. Wow, is this the whole deck is yours? דק חבל על הזמן, עם גם דשא, עוד יותר חבל על הזמן. זה מקסים, בחוץ. בחוץ ממש ממש יפה, יש פה ממש מגרש כדורגל. ותראי, זה הדק, ועוד דק, כאילו שני כזה דברים, וזה סטיוארט. Yeah. Well, not me. I mean, I designed it. It's beautiful, the deck outside, beautiful. Okay, Yeah, go ahead. You go right ahead. all right, thank you. Okay, so now, נכנסים, זה חדר שינה אחד. רגע, זה חדר גדול, יש פה יציאה לדק שראינו מקודם, זה סלון, זה ממש חדר גדול כזה, פה יש ארון, שידה וחלון לבחוץ. הוא שבר את הקיר פה. כן, הוא שבר את הקיר ולכן זה כאילו חדר שינה אחד גדול, זה לגמרי יכול להיות יחידת הורים, כאילו. כן, אני מניח שזה כן, פה יש לנו שירותים באמבטיה מאוד יפים, כאילו שמורים, יפים. אני לא שם לב לזה. נראה לי שהם מתקשרים אליי. אני אגיד להם שאני עוד זה.